טוב. כאילו, סתם, בוא נגיד לכם שיכנסו בקבוצה. אבל למה לא מגיעים לי החדר? למה? כי אין לי טלוויזיה בחדר. זאת השקעה בטוחה. סתם, טלוויזיה לחדר. זה אוטיסט. אתם לא מבינים, אבל. צריך שתי טלוויזיות בסלון, אחת לאקסבוק שלך ואחת לאבא שלך. אבל אין לי מקום בחדר. טלוויזיה ענקית. בבית החדש. כן. לא יודע. אבל עוד הרבה זמן. לא עוד הרבה זמן. אני אומר קוקורי קוסקאמר, זה כזה טוב אני. אני אומר קוקורי קוסקאמר, זה כזה טוב אני. למה שמעתי את עצמי? כן, כי אם עליי זה בלי הוא. למה אבא שלך רואה ביבה פלוס? למה לא, אחי? אם אני כל כך מוכן את זה. טוב, מי זה החאור הזה פלורסנט? קוקוריקו, בואנה. אני על סקוואד, לא יודע מה אתכם. אני רציתי להביא לשר מגיל. לא, קוקו. קוקו, אני עושה ריב. רגע, רגע. פרק טעם. תעשה ריב. הבת ניין פופו כזה הוא טוב. בואו לשישת, לתית. הוא על הער בצד ימין, הער בצד ימין, אתה הולך. אני רואה אותו, אני רואה אותו. על הער, הוא אליט אג'ן. איזה מקו. תראה את רגע שאתה תמוע אז. נשים משהו. טוב! נראה לי היה לו טון עקיר. אוי! לא! יאללה! יש איפה המטקיט? בוא נחזור לאצטדיון. לא יודע, אנחנו נשים את זה ככה. לקחתי את המטקיט, לקחתי את המטקיט, בוא קח. בוא, לקחתי את המטקיט. טוב, הוא אומר לי, אתה חתום הזה. גבר הזה, סליחה. לא, שיטה, רציתי לקחת את המטקיט. טוב, בוא נעיף את זה, ניקח פי 90. תביא לי כדורים ל-SMG ול-AR. לא, ראה, לא אוהב יהיה רפיק. איפה הפי 90? יש המון אחד. דור, תביא לי אימת דורוב. עוד פעם תגיד דור. נו, תביא לי קדום ל-SMG ול-AR. קדום ל-SMG ול-AR, קדום ל-SMG ול-AR. אין לי, שאל אותם. יאללה, כן, חכה, אני צריך לבלעי. אין לו כלום. מה, שאתה זרקתי לך מהכל חצי, אל תשגע אותי. יאללה, בוא. קוקו, עלי ללנדפייט. כמה יש לך? אבל אתה רק ככה כמעט כל דרך כ-400, אתה מתבייש. לא מעניין אותי. אוב, יש לי יותר כדורים ממך. יש לי להביא יותר כדורים ממך. הוא סגרת עליי. איזה מוסר. תוסמת את הפוני. אבל אני חוברת אליו כבית. לא מאמין לך, יש לך מיניז? או, אין לי בניות, אני לא... בואי נעשה לי בניות, זה הבאבו. אין לי בניות. לא רוצה לקרוא הקוקוריקו, אני קורא לך הבאבו מהר. אין לי בניות. נמאס מהקוקוריקו האלה. אני אשבע לך, אבל עקר לי. אח שלי עובר פה, עכשיו אני אומר לך קוקוריקו, חושבים אני איזה גיי. אח שלך מכיר את זה, נחזר. וואו, זה קרב. אני עובר בבית ספר ב-SRD, כולם קוראים לי קוקו, קוקו. אתם והחברים שלו. קוקו, איזה מתחנגנים. הם בניות? יש פה מישהו, יש פה מישהו. לא נכון. אני מת. הוא פגוע איזה שמונה פעם. בוא אליי, בוא אליי. זה נגר אתה. עם הדאבל ברל הזה שלו.
למה זה לא? וואי, די עם הפרסומות לאיתן, פרסומות לדודה שלך, יא מניאק, שתוק כבר. לא! כבוד. אתם כזה בא לעלות ללכת. העיקר הגליידר. אני מחר בתשע יש את הסיזן שבע. לא, זה עד 12 משהו כמו שטוב תפי, הומו! עוד יחד. למה זה נוזר רק 40? תחשוב מה זה. אי, מעניין למה, למה זה מוריד לי רק 40? סוף חיים, מסכים. אי, נרחי חיים, מסכים. אי, אביב. למה, אחי? למה אני גרוע היום? אי, יא, יא, נודל. זה לא גרפרר בתוך הפרצוף. מודר נדר שאני זיינתי כמו שכה. זה אלה שנים עם אשכה. פעת, פעת, שנים. וואו, זה פה, איזה יכולות. וואו, וואו. רומה. אומי גאד, בחמש יש לי. זהו. פגע בך נראה לי שתיים. זהו, רומה. הוא תצא לו בפעמון. הוא דורגלנית היפה. או, שימו לי אותו, אחי, יש פה עוד גואל. אזון, אתה מת! אזון! הוא מת. ואיזה נגר מת מאזון, איזה נגר. אין לך מדורה. כן, באתי לשים אותה, וזה שם לי מדרגות. נופלים גיבורים. מי רואה בוב ספוג? פול סקוואד על מאמן, מה יהיה לי סיכוי? אוי, אבא שלך רואה בוב ספוג? לא, זה גו טלנט, מישהו שם, מישהו פה מחלל בחליל מתוך האף. כמו בוב ספוג. מה זה גניחות האלה? זה כבר לא ממני. מה זה? זה כבר לא ממני. תשמע, מה אתם אומרים עליו שאפשר עכשיו לראות לוט של חברים שאתה צופה בהם? איזה מס עוד, אה? מסכן. כן, עכשיו הם משינים עליהם מכוער אחד. אם יש לי מיני נגיד ואני לא רוצה להבין למישהו גרוע. יש לי מישהו גרוע. נגיד אם אני משחק עם שימון קטור זה. מישהו גרוע. אני אשתוק. עבור סולטי. אפשר אימא שלך ממוסחרת. סתות תפי הויומו. למה כל האנשים בלתי נראים? אך נראית, תפס לי מקום במיטה. למה אני רואה את כולם מפיקק? מה זה? וואט דה פאק? גם אני רואה את זה, נודר. אני רואה פשוט מנורה ואיזה פיקקס אחד. אני רואה אותו עם מייר. מה, אני ראיתי עכשיו פעם פרג אותי, פעם פרג אותי, נשבע. אני רואה את כולם גם בגלל איזה צ'יטר, נודר. אוי, נעשה לסדר את זה. פתאום... אני עדיין לא רואה... זר, זר, ספבי רגע. מה, אני עדיין רואה... אחי, אביב, אתה בלתי נראה. כולם נראים פה, סליחה. אה, בגלל זה הם לא הרגו אותי?
בואו, מה אתה פוחד? בואו, למה מי, מה? כן, יש לנו פיקקס, אחי, רגע, נשתה בי קודם, נצא למוסע. יאללה! יאללה, פיקקס, צא לקרב! רק פיקקס. או, גרנדים, זה גם משהו. עזוב, עזוב, שחושבים על זה, בואו נתקפה. הם בלמטה, הם ארבע למטה. לא, לא, תוריד אותם עם פיקקס וגרנדים. חברים מוזמנים לרכוש מגבונים של ניקול. הם נגב עם זה את השלט. יאללה שבע צופים, מי פה? מי שפה את שיגיד? אשכנזי הזה שאימא שלו הייתה שומרת? הוא כתב, הוא כתב לנו בפארטי, תגידו קורן בלייב, אני רוצה להיות פורסם, I wanna be superstar. איך זה גיי? סתם, סתם. מה סתם, מה סתם? באמת חייב להתאבד. הוא שומע. מי אומר, I wanna be superstar. I wanna be superstar, אבוי לי אחי. אלה קוראים ללייב פורטנייט, אבי בומו. תראה, אני בלי שנתיים, פתאום אני מבין את הכותרת. אביב, אני אומר לשרוף, זה מה שאתה צריך לעשות. הופה, הופה, איזה קול. מרגש, אתה מרגש. איזה קול מוזר יש לי, אני לא יודע מה קורן עושה לנו, קורן עשה לנו סטרים סטרים. עדים בני ארבע. קורן כתב בלייב שעושה לנו סטרים סטרים. אחי, קול שאוהב בני ארבע? קורן השחקן טלפון. חשבתי כזה, יש לי קול יותר גבוה. איזה שחקן קורן באמת? חשבתי שיש לי קול יותר גבוה. אה, בן שמונה. וואה, שמתם גם עוד אקסס. אומייגאד! אימא לי! טורבו לייב, אימא לי, איזה מלחיץ, מה קרה לי עכשיו? תקשיבו! אדון, אני יורד למטה, פתאום הוא קופץ לי עם ברסט. הוא רוקט לך, הוא רוקט לך. לא, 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 תקשיב, קפץ לי עם אייקים, מזביק לי את הדינקים. אימא'לה, זה נגר אותה, אוי, אימא'לה, זה נגר. חוק כזה, אוי, מייקה. איזה גרוע, אני אחי. לא, אחותך. וואי, ראיתי לו, הוא פשוט דפק חשוב טוב. אימא'לה, אחותך. עדיין לא עשו לו פיניש. אני בשוק. לא זורק אליי עגבניות. איזה בן אדם נותן לנוק לרד מתחת ל-50 HP ולא שום סופינים. הוא לא שם כדאי. אה, סקאר, נודר. סלוט יש לי, רואי, רואי, צפה בי רגע. וואו, יש לו סקאר ב-RPG. הנה רואי, הרגתי אותו.
ואת חבר שלו. תראה, קובי. קובי. קובי דה שואו. קובי דה שואו. וואו, מי הוא פילם את הפורטפורט? דיגל. מי הוא פילם? הוא מת, הוא מת מהפורטפורט שנפל. זה אידיוט. איך זה נפל שער הזה? הפה. איפה כנרת הזאת? אהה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 
זה גם הסקין שלי, אני מהתחלה אמרתי שהוא אפק, הייתי טוב, מפניך. יש לך אותו בכלל? מה? הסקין הזה, סתכל, של הקוקוש הזה. כן. צריך לך, מה אתה רוצה? טוב, אין לך אותו, אבי, סתום. הייתי יכול לקנות אותו. אבל אני... אבל לא קנית. אבל לי אלו, שום כבר, של השמולית. אוי, הוא גרמי בן צ'ר יש בוקר. של הבי אוקר. של הבי אוקר, סקין של סני. יגיזן. מישהו רוצה צ'ק צ'ק? סקין של עדי אופריק. אני בכלל עוצר. אני פעם אחת הייתי בקרב עם מישהו. הרקתי אותו, הוא השאיר אותי 1 HP והיה לו צ'אק ג'אג. אמן תהיה מול אפק. אמן תהיה מול אפק שאין לו בליות ו-1 HP ו... אביב, בוקח, אביב, בוקח. והשקין שלך לא יומתנים. אבל אביב, איזה סקאמר. לא! יאללה, בוא. מה אתם בולבולים? למה לא, אני יורד אליך, אני אראה לך, אני סתם עשיתי פשוט אקטו למעלה. טוב, תבוא, אבי, סום את הכל. בום, צ'ק צ'ק ולא מביאות עליהם. איזה מעטה אני. בוא נאמן, למה אני עם גרנית, אני שרמי רוצה אותו. אבי ארס, לא! לא! בואו קוראים לי את הגרנית לנצ'ר המסריח הזה. בלי דינמיטים, זה יותר טוב. יש לך טילים? אור, אור, בוא קח מתנה, אור. אתה מעליב אותי. בוא לי, לא קוראים מישהו אביה, יאו. אני רוצה לראות לוי סנייפר, לא רוצה את זה. אין יותר אנשים, אתם יודעים שהבוש יצא בסיזן אחת? פח, תביא לי עכשיו איזה... תביא לי, נו! מה? כדורים ל-RPG. אתם יודעים שהבוש היה... תביא את הגרנד לנצ'ר, תביא את הגרנד לנצ'ר וכדורים. כדורים, כדורים, אין כדורים. הטלתי אותו. אין לי כדורים אבל. אבל אני... אז אני זורק לך אחד שלך. אני עם RPG, אני צריך לפחות 3. יש לי 3. יש לך 4, יא מניאק! זה 3 בחוץ, מה אני מדבר? אין לי חיים. אין לי חיים בפורטנייט, כן. או, יריות לפעם, אני צריך, יש לי רק 10, סתם, יש לי מקרה. וזה כולל... עכשיו אני נכנס ללייב. מה? דוק! בואי, הסתכל, לפרטי קו בניינס עם דינמיק, וזה מה שהיה למעלה. וואו. איזה סקאמר. אני צריך דרך הקיר. אם שהוא מוצא איל, כמובן... חשבתי דיגל לג'נדרי. דיגל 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 איזה בית יש לדיגל. אוקיי, אתה כבר בארץ, אחי. כן, ראית, אני עכשיו הפלתי אותו. מישהו רוצה בול? מישהו רוצה כאפור? סתם. איזה פייס, איזה פיסטו. אתה רוצה פיסטול אפור מה? שמעתי את זה, אני שכח טוב במשל. אין לי חיים, אין לי כלום. לא אכפת לנו, יאללה, עלי. וואו, אחי, זה לא במימונות שלי להשתמש בחמש נשק. אין לך טעם לחיות אותה, מסכן, סתם. עלי, מה? אביב, תחי אותי מאחורי החומה הזאת. המעיפים. את ה-SMG אני אומר. יש עלינו אנשים, אור. אם יש לך RPG, את ה-SMG.
אביב, אביב, נפתחתי, אפתח לי. איך אני אפתח? יאללה, סע, שיחרמו אותך, מה נתחת? אך, הבנדג'י, ולא, אמרת לי כאילו? שכחתי. סום, אני שם מחפש חיים. איזה נגר. אה, ולא, גם היה מיני, אה. עכשיו יצא לי, מהטיבה, תשאל אותו. כן, כן, עכשיו יצא לו. שתוק. זה נגר, רב, כמו הזה. אני קוקו קטן של קושי. מחשימו! אוו! מה אחת אותו? נגל? לא! טוב! לא תקרא! למה זה לא שם לי? אה, מכן, אני שם את המשחק הזה. איזה מזל? יש. אכל 183 קודם. אני מעדיף לבייר אסקר. כן, אבל אם יש SMG, אתה לא רואה שאני מרפיג'י? קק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 ק
פירטים עם שתי קילים ועם כמעט ככפול כדורים להכות. כן, אביב יום מסכן. אבא שלך מסכן. חבר שלי אמר לשים עלי נאיש כדי שיעשה לנו סטרים סנייפר. דור אמר, יש לך חברים? דור אמר שהוא רוצה לעשות לנו סטרים סנייפר, נשים עלי נאיש. אמר דור, אחלה לזה, סתם. צער, גיא כתב שאתה נגר. כן, גיא? מה זה זה? ג'יי ביבי, מה אתה... אתה לא יודע לכתוב בעיה. אני אומר לך, אני משתמש כנוי, אני אומר. וואלה, ליחד לי שקל, אתה מזלזל, אחי. וכמה קנית אותו? חצי שקל. לא, עכשיו עשיתי, כמה קנית אותו? חצי שקל. טוב. עוד הרבה אלוהים, מה יש לך? אני עובד עליך. מאיפה קנית? פורקנייפאצ'ופ.io יופי. מה הם עשו על העסקה? קניתי מהם והם לא הביאו לי עדיין את המשתמש. הם שולחים 6 משתמשים. אני קניתי ו... 3 קניתי. בחצי שקל? 3 של 45. לא, 3 משתמשים בזה. כאילו 6 משתמשים ב-10 דולר. ב-10 שקל, ב-3 דולר. אבל למה אמרת חצי שקל? כאילו, כי זה יוצא חצי שקל לשחקן, זה יוצא פחות מחצי שקל לשחקן. עכשיו אני קונה. אוי ואבוי, ביי. איך קוראים להם? ליב מאץ'. וואי, מה זה? פורטנייט מה? למה אתה כבר הכי זיגזג? את שופ היום. איזה מסכן גיא, הוא מחק את הרבה משהו. אוקיי, מה שהוא חסמתי, אז אני לא רואה... אמא, אני רואה בצד, אני רואה בצד שלו את הכוון של רגיס מייטו. את שופ. וואו. את שופ? את שופ. Our couple act different from others' couple act is Okay.
לא רוצים. כן, תשימו. דור, אני גם רוצה לעשות לנו סטרימפ. אני הולך לקפוץ. יש לך הודעה גם מה? איך תקפים שאני אתן לבולבול. אור, בכמה קיית אתה משתמש? לא, עכשיו רציני. נו, רציני, אני אומר לך, $3, 3 משתמשים. כל משתמש דולר, 3 שקל. כן. אתה לי משתמש כזה, אני אביא לך כסף. נגמר לי הכסף היום בכרטיס. אבל זה מזל, יצא לי משתמש שאני קיבלתי את רמה 1, לא פעיל מסיזן 3. בגלל זה אני אוהב אותו. אבל אין לי אימייל, אתה מבין? אז אני לא יכול לשלוח גיפטים נגיד. לא יכול לשנות שם, לא יכול... אי אפשר גיפטים. זה הרבה משתמשים פרוטים. איך קוראים לזה פורטנייט, מה? שלח לי בוואטסאפ, איך קוראים להם. תקום אחריהם, רגע. אני לא יודע איך קוראים לזה, אני צריך לשאול את שוהם. שוהם יש לו את הקישור לאתר הזה, נהיין. בוא נה, תגיד לי, אתה צריך משתמש, תראה איזה משתמשים יש לך ולשר. יש לך משתמש. שים בלק נייט. אני עובר לך למשתמש עם הקרקשות והגלקסי, תזמין. לא רוצה, יום. מעביר! סער, תן לי כעס לחשבון שלך, שרי צעד חבר. טוב. לא, רגע, אבל חכה דקה, אביב. קודם כל אני אעבור ואז תזמינתי ואז תעבור לחשבון שלי. אוי, אוי. אין לי אונליין, עזוב, אין לי אונליין. תזמינתי, תזמין של אוריאל. למה, במחשב צריך אונליין? לא. בסוף אני לא חייב אונליין, אבל יש לי. זאת אומרת, לא חייב אונליין, ברור שחייב, זה אידיוט. במה? בסוני לפורטנייט לא חייב, ידבר אחד. בפורטנייט לא, אבל לחברים, לפארטי. מי יש? מי? לא. הוא לא השקיע אונליין בזה, הוא לוקח אונליין שלך מוסקו. איך איזה מכוער זה המקו הזה, אה? מקו? עוף לי מהפרצוף, אני צריך לספירה. כן, זה יפה, אתה יאללה, וואו, מצחיק, צחוק עם גיחי. עוף לי בוקס. בחיוך שלך לא מאמין לכם. עכשיו אני צריך לחכות שעה. כן, אני עכשיו משתמש רנדום. מבט שלך פפיון מסובתה זוכר הכל. בליטה, זאתי. איך פתאום מצאת לי בפור בלב וניגיון בין השפיות לשיגעון. זמר, ראית? אהבת את זה? את הכיתה של הסוף הסיצול? די, גיא, אני אתן לך סטירה, תפסיק כבר עם הידיים שלך, אני לא, זה לא מצחיק. וואו, כמה כפות הוא מחלק, אני אתן לו מכות. עונה עכשיו משתמש, הלוואי שיהיה טוב. רון! מה החשבון פייפל? בוא רגע. מה אתה רוצה, מניאק? רוי! אה, הוא כאן. איך קוראים לך? אביב, נו מה עכשיו אתה עובר לשחקן? איפה בית פריסטלין? לא רוצה. גיא, זאת, זה לא צריך, הנה. אופי פה, גיא, אני צריך לסתירה. זה מציץ את הוואו, מה זה? רגע, איך אתה עלייב מפה עכשיו? צ'קל את זה עם הלייב שלך.
אביב! הוא עבר לפארטי בטח. בטח הוא אוכל בתחת. היי, אני מהיף את זה הזה. אני לא צוחק, תתקבל, תתקבל סטירה תיזהר, אני לא צוחק. אוי, הוא נשים וייב. מה, אתה בוכה על מישהו שקוש למכות? הלו. אביב. מה? יאללה. תודה רבה שלך. איך הכי נסב? אתה עובר שחקן? לא, אני מחכה לשהוא יבוא ואז אני אעבור שחקן. לכתוב. למה אתה עובר שחקן? שנייה, מה עשב? איפה אני יודע, מאיפה אני אמור לדעת מה החשבון שלך? איזה חשבון? קוראים לו. איפה שלחת לי הודעות? הלכתי רגע, כאילו, הלכתי רגע לרון. לא שלחת לי. קוראים לך טידי, דידי, דידי, דו. לא, דידי. זוז, זוז כבר. כמה בקשי שלו? מקום לך ביי פיש. אה? דרך האייפ, דרך המשחק? אז אני צועק. אתה יודע שאתה מוטפן, אני יודע מה שאתה רואה. אתה מוטפן, אני רואה. אתה מוטפן, אני רואה. הלו. הלו. יאללה. אני יכול לבוא עכשיו לשחקת שלך? טי די דו דו דו. טי טי. טי די טי. דו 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 דו. תעשים את הקקשות. הלו. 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 וואו, יש לו בלק נייד, אני בשוק, אחי. שרה, כמה סקינים יש לו? איזה 30, לא יודע. יש לו קרק שוט שינויים? יש לו פה גם גלאקסי. סער, אתה רוצה לי משתמש טוב? אני משלם 5 שקל במקום. אני צריך משתמש אביב עם רויאל בומבר, קרק שוט, בלק נייט וזה 70 ומשהו סקינים. 100 שקל? פס? 25 דולר. איזה ריקוד יפה, איזה ריקוד. אלקטרו משהו חדש. יש לזה באקסבוקס? לא זה שינה את השם כי הוא תחת גיי. מה? צהר, מאיפה יש לך את המשתמש לזה? אביב. אתה יודע שעכשיו אם זה עושה בסטנדרט, אז בעוד... יאללה, סע, שלח לי את התמונה של המשתמש, אני אראה לך, אני אראה לך. אין לי תמונה של המשתמש, אבל ראיתי את הבן אדם הזה שהוא העלה לסטורי את המשתמש הזה. שמה הוא יכול? אבל הוא העלה לסטורי את המשתמש הזה לפני זה כמה ימים. כולם ללאי וילין. אם אתה מביא לי אותו, אני מביא 5 שקל. אני לא קונה אותו, אין לי כסף בכרטיס, לי 70 סנט. חר, זה סקר. תעיף את זה מפה. זה טלפון. לא, אל תשב פה, תראה את הלייב.
מה זה סוב? אני מכיר את העמוד הזה. אז הוא מחק את זה, אל תכנס לך. חלוץ של הבן אדם הכי שחור במשחק לא יהיה ככה אפילו. מה הקשר שחור? שחור זה קרמה שקורה, זה בן כלב. אתה יכול לראות את הראש הזה. רוצה שלוש תיבותי ירר ודיגל. איך אתה כזה לא הוא השם המטריד? חטאתי על איזה סקוואד. זו אני, זה... איזה דיגל לג'נדרי יש לי. לא, אני יודע, אני בכוונה אומר. רק אני שלא הלכתו איתנו פה, נכון? לא הלכתו איתנו. דודו, this game דודו. TSM Day 1 לוקו, מי שלא מכיר נעים מאוד זה הכי. הקלן הזה שלהם, של ה-TDT, של חברים שלי, הם הילדים הכי קרינג' בעולם. יש להם... Oh my god, יש לי RPG. בוגה בוגה, ידיד דודו, דודו, והם לא מבינים אנגלית, הם תותמים. בקיצור, מכוער עם פיצוצים. אין לי כוח, זה אני מסיים את זה בדיוק המילה. אתה הייתה מחייב אותה, אוקיי. אין לי כוח, אין כוח. איי איי איי, אחים תאומים. אף פעם באמת לא ידעתי מי זה מי מהאחים הברו. שני מומוים. הם לא דומים רצח לקפיל שלו. איך חרד, עכשיו פאמפ ירוק? יש הבדל גדול רצח מפאמפ ירוק לכחול. איפה אגיד 95 ל-100? כאילו מה, 95? מה יעבור לי נגד בן אדם? כן, נגיד הוא 100 HP, 95. זה כמו שזה יוריד 50, זה אותו דבר. שר, איזה לבל אתה? אמרו לי, תחר שם רצח. 89, מה זה חרד? כלום. איזה רמה אתה רואה? אני 60. אני 80. אבל אתה עושה יום יום עם אח שלך. הרבה שלי זה רמה 98 ועוד שעשיתי יום יום הרבה שלי זה רמה 84 איך השן הייתי עונה שעברה חרשתי רצק היה חופש גדול בסיזן 4 עשיתי יום יום עם אח שלי והגעתי לרמה 98 הייתי כזה חרשן פתאום שבא בכל עונה מסיים עונה רמה 100 זה חרשן מי זה? רותם שבא אתה לא מכיר את רותם שבא רותם שבא יש לך חרשן בפורטנייט הוא לא חרשן, רק הוא לא מתחזק. הוא עדיין נגר. הוא נגר פסטים. אין, לא, גם לידור. נכון לידור חרשן רצח? כן, גם לידור חרשן. לידור ואח שלו, חרשן רצח. אני לא רואה אותו יום אחד שלא מחובר, הוא כולו מחובר. נגיד, בוא נראה אם עכשיו מחובר. כן, עכשיו הוא מחובר. עשיתי סקוואד לנצ'ר, יש לי כדורים לסקוואד לנצ'ר. אור, אתה ואיך קוראים לו? יש לי לגים. בטח לא, לצערי כן, אופס. אור, אתה וגיא באותו חדר? כן. אני חייב לעבור... אני חייב שאח להתגייס כבר. לגייס לפניו. וואו, איזה כיף זה. הוא מתגייס, יש לי מחשב משלי, חדר משלי. וואו, איזה חלום. וזה קרב, זה קרב, אחי, זה עוד כמה חודשים. לא יום יום, איזה יום יום. מה, צריך לבית? צריך לבית בית. עוד מעט נגד, צריך איך שהוא מסתכל. וואו, נראה לי סוגרת עליי. אחי, הייתי מקודם 400 פינג. אני קטן, יש לי איזה חצי שנה עד הגיוס אחרי ה... אתה קטן וגם יש לך קטן. טוב, טוב, יפסי. מה אתך ב? בסדר, יאללה, סתום את הפה. טוב, רואי? חלוקיה לא הגעתנו, בוא. מה עוד לא? מה אני אעשה? טוב, חכה דקה. יש לך מוסחר מתעצבן שאתה לא משמיע על המפרסמות. אבא שלך מוסחר, ימין זו. מה?
אבא שלך ממוסחר, סוחר סמים. מה הקשר? מה הקשר? אבא שלך זה ממוסחר, סוחר סמים. אבא שלך. אבא שלך זה ממוסחר, בוחר עובד בסופר. אבא שלך עובד לי, נותן עבודה באחותך ירמניה. אני רואה איך נותן עבודה באמא שלו. לא, הוא רוקה, הוא לא... סתות את הפה, אבי. מי דיבר איתך היום? חכה שאני אסיים. שום דבר, עכשיו. חכה שאני אסיים. אם אתה לא בא עכשיו... הוא ככה מתחצף לאבא שלו. הוא בא להגיד לו אם אתה לא בא עכשיו, ואז הוא מתק. אם אתה לא בא עכשיו להפעיל את הפרסומות... צפו רגע בלי, צפו רגע בלי, בלי לראות מה הוא אמר. יש כאן כדור מסקוואד? אני גם צריך, יש לי RPG. טוב. יש פה אנשים. תהרוג עליך. יש לך תהרוג עליך? מעניין לי, תהרוג עליו. מה זה? מה זה? תחבקים אחי, תחבקים מלא, מה עושים? חנוכה, אמן. טוב, אם אני לא חוזר, אל תלכו אותי. אני אגיב את זה, אני ארוץ לך. תמיד תמיד כי, טוב. בואו כך. אפיל אותה. אין תוכל. אכפת לי, אין לסער. תראים שלך. לא רוצה. טוב, כך. לא מספיק. נורן, יום, מוקבי שלך, יאללה. כן, נדבר. אין לי עם טראפים אחי, אני שם נתת עם טראפים. אה? אלו, פינסת לי גם לא. חטוף זה, אה? מיכל, תענה רק מחר באסטרדם. תגיד שנייה. מה, נגמר השפלת שפוך אדמה? שפוך אדמה, יש. לא, אבל נגמר השפלת, תקריבי. תקריבי, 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 אבל אני חושב עוד לצפני הוא לא עובד. מה אמרתי להגיד לך? טוב, הנה, בשביל לך לא הולך לישון עד שחכה עוד מעט ולהם המצב, בסדר? לא יודע, חכה שנייה, אני אבדוק לך בייפי גיימס, מה אתה? תבדוק אם יש לו קונקטד. בוא נבדוק שנייה. בוא נקבע את הטלפון. בא לי להשאיר טלפון על וואטסאפ, שאלה לראות אם מתחברת. הוא עכשיו הילדים המוזרים של השכבה שלכם נכנסו ללייב. מה? עכשיו הילדים המוזרים מהשכבה שלכם נכנסו ללייב. ליאו, רבא שלך גיום. בוא נבדוק, יאללה. הוא אמר שבו יהיה תפוח אדמה. מה אתה בטוח?
בוא נראה. הנה זה מגיע. בוא נקשב. טוב, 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 טוב. לא, הוא מחובר בפלייסטיישן. הוא מחובר בפלייסטיישן ובטוויץ', באקסבוקס לא. תעשה את דיסקונקט לאקסבוקס. אי אפשר, הוא צריך לעשות זה, כן. רימן. לא, מעניין אותי. הוא מכבד, תן לי את השחקן הזה. לא, אני רוצה את השחקן הזה. סתום את הפעמים. נתרים לכם, נתרים לשתיכם ואורי את הפחו. אני אעשה להביא ואני אעשה נגד הרחב בנייה לו. אני אביא לך 30 שקל. חכה שנייה, אתה סמרדי. מי שמוריד לך יותר מ-30 אייץ' כי הוא מקבל את השחקן. אש לי. אתה רוצה? אה? תשים רדי בינתיים, מה אתה? מייקו, מייקו, מייקו יפה. זה יכול לעבוד לאקסבוקס? אם אתה רוצה, זה יכול לעבוד לאקסבוקס? אה? צילמת? וואי, זה חיי המבטיח. וואי, איך הוא מלא סקינים שאין לי, די, תביא לי את זה. אני רוצה, אני רוצה. לא, לא, תביא לי את זה. צער, די, יום. אני אביא כמה כסף שאתה רוצה. חכה, שנייה, זה לא שלי, זה של שום, אבל בסדר, אני מדבר עם שום. לא מורד לא נגיד לו, אני שואל. תגיד לו שיביא לי. היום, אני מציע כסף. יש בו אלף פידבק. יש בו אלף פידבק. אני מציע כסף. אני מציע כסף. אור, אור, תגיד לו כמה הוא רוצה, אני אשלם לו בראשי. גם לא ייתן לך את זה בחינם בחיים. אני אשלם לו. מה, אני אביא לו ככה כזו. שם כאן, אני מתקשיב את זה, יש לנו, וזה לא עמד לך עליה, להביא לי את זה. תראה כמה שאתה מולה. זמן היצירת כישרון שלך. אני יש לי את הכולו לא נדע. עשה כדי יותר בעולם כולו. אתה... אני בוא תזניח טיפה. לא יכול להגיד. אני רק פחד לדיון לך על הפי. למה קוגוריקו לא שם רדי? אבים. שר, אתה פה? מה? שים רדי, אבים. נו, לי עושה בי, שתקת טיפה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אתם יכולים לענות לי? לא. אם עכשיו אתם קיבלתם משתמש 8 רנדומלים וזה רק אבירים, יש בהם ברמה 1, ועכשיו באחד מהמשתמשים היה ויזה, וויזה מאושרת, אתם יכולים להשתמש בה כמה שבא לכם, הייתם קונים 15 אלף פיבאקס וכל הסט של הלב. איפה הולכים? לאיפה הולכים? אחי חבר, תיתן. חבר שלי עשה את זה, אחי. לא היה לי לב לעשות דבר כזה. עכשיו אתה באמצע עבודה, פתאום לקבל הודעה באים מינוס 500 יורו. אני אחי הייתי מתעבד. למי זה אכפת? מה זה בעיה שלו אחי? אם זה ערבי, אללה במאללה, אבל אתה יודע, זה לא ערבי. זה ערבי. בוא נהיה, תשתיר אלף פעם, תודה. תסכור את זה. לא רוצה. זה אני הייתי מנטריך. אתה בודק את המקום המשוגר. קנו, ב-500 יורו. חבר שקנה טון אביבקס במלא כסף. הייתי קונה פעם אחת 13 אלף, ככה להרגיש את הסיפוק ולבנות סקינים.
כרמה יש לי. שר. לא מכפת לי, אני שונא אותי. רואי, תרמה יש לי, רואי. אוי, דאבן. רואי, בוא תראה. לא, בסנייפר ראיתי. לא, לא, אני אסתכל. נובי! בוא רד למטה, רד למטה. לא מדבר, לא עושה. יאללה, די, יאללה. סעסה, לא מבחינה. איקס. הוא קנה איזה 6,500 יורו. קנה באיזה 2,500 יגיע. זה יביא. הוא קנה לשחקן ויבקס, הכל, כל החנות הוא קנה. מי, מי כך? כלום, רק אבירים יעבור. אביב, תן לי. מי רוצה סלר? אני בא לך. יש פה סלר בבית הזה. תחי אותי, אני מת. מי עושה? אני לא מתה לו מרים. מה ביבי, המסכן? אל תביא לו בסלר פה. הם עושים איזה דרמה שלא נדע, ואת עשית מהבקבוק המתפוצץ צחוק. למה הוא עוד רגע מת? אתה מצחיק? לא מצחיק, אני מת, אחי, אני מת. אז לא רק שאת מצחיקה, וטוב, אני... אביב, אם אני מת, אם אני מת, זה מה שאני לא שרקת יותר בחיים שלי, שתיים. מה שאני לא שרקת יותר בחיים שלי, זה הומו. גיי, לי מלא. אתה רואה, אבל... אבל... זה, הרמתי אותי טוב, אני לא שרקת יותר בחיים. אוקיי. אני הרמתי אותך, למרות שאני... אור בולי, אור בולי. אור בולי. מה זה, אבא שלך מספר סיפורים לאחים שלך? אור בולי. לא, לא, אל תלך אליו, שיפרשו אותו. קוד השני. דימון ראיתי. יאללה, שים טורט, אחי, פנק אותם. אני חוזרת אל הבית מלא. זה ערבים, אחי. תביא, תביא, איזה גמורה לי, אלי, שאלה. איזה מה, מה היא אמרה? איזה קרב לך. אתה רואה, כולם כזה מדברים, לא מדברים, רק קבוצה שקטה. ואז כזה ליאל כזה כותב את מיר. למה?
אבל אתם עדיין בגילאים האלה של מי ארץ את הגברים שמרים בשעות האלה? לא, אני שואל את זה, אני לא מצחיק. מי ארץ, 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 נמשך לאחותך אמוניה ככן. טוב, אתה אחר כך. טוב, טוב. שמעתי פה קרה? טוב, אני אמגין לשים להם טור את פובר. אתה תפגע בהם, באמת, גם עם האחר החוקים שיש. זה לא עמדה אותי, לא עד עכשיו. להיות בלוגרנד ולא בדינמית. אה? זה היה גרנייד לנצ'ר. לא בדינמית. ככה זה דינמית, זה חרה, זה לא עולה למעלה. כן, אני אחות, מהנדסת. רפרנטית בפיתוח. שתימה לך. סטודנטית חינוך, סטודנטית לתוכנה. מתחילה להיות סטודנטית לסיעוד. וואו. אני לא יודע, מודר, אבל יש שם יותר מיני פיצוקים, ואני רק מה יש לו. אנחנו לא אומרים שזה בכלל. פיגי, כואת לנצ'ר, גרנית לנצ'ר. עבודת יום יום. בעצם גם לעשות את זה. כמו באלוהים, אני. זה לבוא לחול ולהתחרות. לא קל, אבל אין אותו. שמת לב שהם עשו ממש בלבוש בנועה קירל? כן, זה נמצא בברות פוקסיה. איי, איי, איי. אוי! פח! איזה שתמה ספיר. אני מחכה שיגיע תורי. למה? עכשיו מה שקרה לה? אבל איך יפרו אותה, אין לך את זה, כן, טוב.
אני חושב שזה הטוב, אני מרגיש שזה לא עמודת מספיק, כזה כל אחד בעולם שלה ולא קבוצה אחידה. אולי מה זה באות בנפרד, אולי זה היה עובד על האחרת, אבל בגלל שחלתי לבוא כקבוצה, לדעתי זה מה ש... זה מה שזה קורה. אתם מדי לה מעליכם, אהבתי איזה שילוב בין הסגמנות והאהבה שעשיתם בין הצ'אצ'ה לסלסה, היה משגיע. אני מאוד מאוד נהניתי מזה. אל תשיבו לג'אודי. לא הרגשתי שראיתי משהו חדש. אוי! מה לא חדש במיידבורטוסים של אוטובוסים של אוטובוסים? יש שם מישהו, מאחורי האוטובוס. שמתי לב, שתיים. זה מה שהוביל אותי, לא בחיים הפרטיים שלי ולא במקצועים, אבל אני בודקת כישרון. זה לא רק כותר, זה בכישרון. את לא ראית כישרון? אין לי בניות. לא באחד. תראו אותם קיר אחד. אחי, הם כולם לא, אחי, הם כולם בוני. גם אני אהבתי, אני אוהבת את מה שאתן מביאות על הבמה, את המסר על כוח הנשים, ואני כן מזהה פוטנציאל, אז אני אגיד לכם כן. אתה רואה, ליאור כתב לי בפרבי סרטון כבר לא שבא. שר. נגיד החשבון שלו, הוא יוכל להפוך את זה שזה יהיה גם, יהיה טוב, יהיה גם זה לעצמס. כן, טוב, במלחת האפיק, ואז אתה מתחבר אליו, כיוון יצא. אז אור, אור, גם אתה רוצה. אה? אתה עושה? אני אסיים, אני אחרי זה. אור. אחי. כמה כזה אתה רוצה? אני אשאל את שם, אני אשאל את שם, אני אפילו לא יודע אם שם אם בכלל זה. אני אתן לך את זה. אם הוא ירצה לתת אותו. תגיד לו שאני יותר גדול. אין לך למה, אני אומר לך, הוא לא שווה. למה יש לך משתמש יותר שווה להציע? לא, אבל יש לך משתמש יותר גדול שלך, אני חושב. הייתי רוצה להשתמש שזה גזבורג ביליון סקרינים שאין לי. מה חסר לך את השר, תגיד לי, מה אין לך? אתה לא מדבר. אני חושב שהוא עושה, אחד עושה. אני מניח שזה משהו מתחום הקומדיה, ללא מילים, או מתחום הקוסמות. נכון, כי יש לו מזוודה. כן. איך אחי, צ'יזרית. יאללה, סיזן 7, תגיעי כבר. מה תגיע? סיזן 7, איתה אחי. באסה.
מה אחוז הולך להיות חרסיזה? היא חרסיזה הזאת הייתה חרסיזה הכי מכוערת שיש. למי אכפת סיזן חדוש, אחי? יש לי גם סקאר אפיק וגם סקאר מושתק לג'נדרי. תביא לי אחד מהם. אביב, זרקת לך את זה, לקחת? יש לי מישהו, לא לקחתי. לא נשק נראה לי. אולי סער. אולי יש מישהו. בלך לשתי דלתות ושתי מהר אותו נשק. שם אחד פגוע פעמיים. מה אני עושה? מה אני עושה בלי שוטגן? שאני מנסה את השונגן על המספר שלי. טוב, אני הולך. טוב, אביב. אביב. אני הולך, תגיד רונה, תגיד להם.